מסילת ישרים, ספרו של המקובל הגדול, הרב משה חיים לוצאטו, המכונה הרמח"ל. ספר מעט הכמות ורב האיכות, המלמד את האדם כיצד לעצב את אישיותו ולהביט נכון על החיים. הרב זמיר כהן, בשיעורים מתוך המסילת ישרים. נלמד היום בעזרת השם את הפרק התשיעי במסילת ישרים, שבו הוא מנתח את מה שעלול לגרום לאדם להפסיד את אחת המעלות הגדולות בסולם העבודה שראינו בברייתא של רבי פנחס בן יאיר, כיצד לעלות בעבודה רוחנית מדרגה לדרגה, והוא נמצא כעת במידת הזריזות שבה הוא הקדים בפרק הקודם, והסביר שיש בעצם שני סוגי זריזות. יש זריזות שאדם צריך להזדרז כדי לבצע מעשה טוב ולא לדחות ולומר אחר כך שבסופו של דבר הוא מפסיד, וגם כשהוא מתחיל את המעשה הטוב, ימהר יחיש מעשהו כדי לעשות את זה בצורה טובה, בצורה נכונה, ולא אחרי שהוא מתחיל מתוך התלהבות, פתאום הוא מתקרר ואומר נשאיר את זה לאחר מכן, בסופו של דבר הוא לא מסיים לעשות את הדבר הטוב שהוא היה אמור לעשות, ושם הוא הרחיב בדברים. כאן, בביאור מפסידי הזריזות והרחקה מהם, אומר הרמח"ל, הנה מפסידי הזריזות, הם הם מגדילי העצלה. כלומר, אותם דברים שהם מגדילים את העצלות של האדם, ואותם דברים שמפסידים את הזריזות, כמובן שהם הולכים ביחד. והגדול שבכולם, הוא בקשת המנוחה הגופנית ושנאת התורח ואהבת העידונים בתשלום כל תנאיהם. כלומר, השורש לכל הוא כאשר האדם מחנך את עצמו בטעות לכך שהוא רוצה להיות כל הזמן במנוחה, שהכל יהיה בתענוג ושהוא לא יתאמץ על שום דבר. לכן הוא אומר בתשלום כל תנאיהם. מה פירוש בתשלום כל תנאיהם? זאת אומרת, הוא רוצה ליהנות בשלמות בלי שהוא יצטרך לתרוח שום דבר. ככה הוא מרגיל את עצמו. באמת שהדור שלנו, שהוא עם קו כזה של נהנתנות בעולם, הדור הצעיר מתרגל לחוסר עמל, לחוסר יגיעה, אלא תן לי שהכל יבוא לבד, שהכל יסתדר, ואנשים מגיעים לכבדות. והוא אומר שבקשת המנוחה הגופנית ושנאת התורח, הוא מגיע למצב שהוא שונא את התורח, ואהבת העידונים בתשלום כל תנאיהם, הוא רוצה את מה שנותן לו להתענג וליהנות בשלמות, אז הוא אומר, זה בעצם השורש של הבעיה. למה? כי הנה, אדם כזה ודאי שתכבד עליו העבודה לפני בוראו כובד גדול. אצל אדם כזה בוודאי שלהשתדל בעבודה הרוחנית לפני בוראו, הוא ירגיש כבדות, הוא ירגיש חוסר חשק. כי מי שירצה לאכול אכילותיו בכל היישוב והמנוחה, כלומר שהארוחות שלו יהיו בכל היישוב והמנוחה, ולישון שנתו בלא תורד, זאת אומרת, הוא רוצה לישון עד שהוא ירגיש לבד שהוא צריך לקום. אבל הוא לא יהיה מוכן אם הוא ישן במקרה קצת מאוחר, כי הייתה חתונה, היה איזה שמחה, ובבוקר זמן קריאת שמע עוד מעט יעבור, הוא לא, אין לו חשק עכשיו לקום. למה? כי הוא מרגיל את עצמו לתפנוקים, לעידונים. ואם אין ללכת אם לא לאיתו, במקום להזדרז, לבצע דברים, הוא רוצה ללכת לאט, שהעולם ימתין, וכיוצא בדברים כאלה, הנה יקשה עליו להשכים לבתי כנסיות בבוקר, או לקצר בסעודתו מפני תפילת מנחה בין הארבעים, כי שקיעה עוד מעט, הוא עלול להפסיד מנחה, צריך להזדרז באכילה, אבל לא, הוא עכשיו כבד. או לצאת לדבר מצווה אם לא יהיה העת ברור. מה פירוש העת ברור? כלומר, אם הזמן לא מתאים מכל הבחינות שהוא עכשיו יוכל לצאת לדבר מצווה, אם יש קצת איזה קושי, קצת, צריך להתאמץ קצת, הוא לא בנוי לזה. כל שכן למהר עצמו לדברי מצווה ולתלמוד תורה. ומי שמרגיל עצמו למנהגות האלה, איננו אדון בעצמו לעשות הפך זה כשירצה. כי כבר נאסר רצונו במאסר ההרגל, הנעשה טבע שני. מי ששם לב לניסוח כאן, הוא מגדיר שיש אדם שהוא אדון לעצמו, ויש אדם שהוא כבר לא אדון לעצמו. אדם שמחנך את עצמו לזריזות, הוא אדון לעצמו. למה? כי ברגע שהוא מחליט, כך נכון לעשות, זה מה שצריך, הוא עושה. ויש אדם שהוא לא אדון לעצמו, או משועבד לאכילה שלו, משועבד לשינה, משועבד לתאוות שלו. אמר פעם אחד מגדולי ישראל, בדור שלפנינו היה מצוי שלאדם שלא שומר תורה ומצוות, היו קוראים בשם חופשי. היום החליפו את זה בכינויים אחרים, אז היו אומרים שאלה החופשיים, החופשי. הם היו קוראים לעצמם בשם חופשי. הוא תמיד היה אומר שחופשי זה אדם שמשוחרר לעשות את מה שנכון לעשות.
אבל ברגע שאדם אומר לך, תשמע, אני יודע שיש בורא לעולם והתורה אמת, אבל מה לעשות, אני חופשי כי אני מעשן בשבת, אני לא יכול שלא לעשן. והוא לא שם לסתירה שבדברים. אם אתה רוצה לא לעשן בשבת, ואתה מעשן כי אתה לא מסוגל, אז אתה לא חופשי. אתה בעצם משועבד לאישון שלך, אתה משועבד לכל מיני יצרים או דברים אחרים, שהרצון הפנימי שלך אומר שאני רוצה לעשות כך, כי זו האמת, אבל אתה כפוי וכפוף לכוחות אחרים לעשות דברים אחרים. זה מה שהוא אומר, ומי שמרגיל עצמו למנהגות האלה, כלומר שהכל יהיה כבד ולא לא זריז לעשות את מה שצריך בזמן, אלא הכל יהיה מבחינה חומרית 100%, איננו אדון בעצמו לעשות הפך זה כשירצה. אפילו שהוא רוצה עכשיו משהו אחר, הוא כבר לא מסוגל. למה? כי כבר נאסר רצונו במאסר ההרגל, הנעשה טבע שני. הוא ממש ממשיל את זה לכלא. האדם הזה נמצא בבית כלא. כי הרצון שלו, שהוא כן רוצה לעשות דבר נכון, שלדעתו הוא טוב וראוי וכך צריך לעשות, אבל הרצון הזה נמצא במאסר. באיזה מאסר? של התאוות, של הכבדות, של העצלות. השאלה כמובן, איך יוצאים מזה? ואומנם צריך שידע האדם כי לא למנוחה הוא בעולם הזה, אלא לעמל ותורח. נקודת המוצא כדי לצאת מההרגל לכל הכבדות הזאת של העולם, צריך לדעת, אנחנו בעולם הזה לא בשביל לנוח, אלא לעמל ותורח. אז ממילא כשאתה יודע שעכשיו לא הזמן לנוח. אחרי 120, הגמרא אומרת שבנותיו של רב חסדא ראו אותו לעת זקנתו, יושב שעות על גבי שעות ועוסק בתורה. אז ריחמו עליו, אדם זקן, צריך לישון, אמרו לו, אבא, לך לישון, אתה כבר לומד הרבה שעות, חלש. אמר להם, עוד לא הרבה זמן, אני אצטרך לישון הרבה זמן. כן, שם בקבר, יהיה לי הרבה זמן לישון. תנו לי לנצל את הזמן שאני חי בעולם הזה, כדי אדרבה, להשיג עוד, להפעיל עוד. ואומנם צריך שידע אדם כי לא למנוחה בעולם הזה, אלא לעמל ותורח. ולא ינהג בעצמו אלא מנהג הפועלים העושים מלאכה אצל מזכיריהם. וכעניין מה שהיה אומר, אגירי דיומה ענן. מה זה אגירי דיומה? שכיר יום. כלומר, ההסתכלות האמיתית של האדם צריכה להיות על החיים, שהוא כמו פועל שהוא עובד עכשיו אצל מישהו. שאז הוא לא כל כך יכול להחליט לעצמו, אני עכשיו רוצה לאכול, עכשיו אני... יש זמן לאכול, יש זמן לישון, יש זמן לנוח, אבל יש פה בוס שאומר לי שעכשיו תעשה כך וכך. וכדרך יוצאי הצבא במערכותיהם. אשר אכילתם בחיפזון ושנתם ערי ועומדים תמיד מוכנים לעת קרב. ועל זה נאמר כי אדם לעמל יולד. וכשירגיל עצמו על זה הדרך, ימצא עבודה קלה עליו ודאי, כיוון שלא יחסר בעצמו ההזמנה וההכנה אליה. אדם שמחנך את עצמו להנהגה כזו, שהוא תמיד דרוך לעשות את מה שנכון, את מה שצריך, הוא לא מחפש את העצלות, זאת אומרת הוא משנה אצלו את ההסתכלות במוח, במקום לחפש את העצלות ואת המנוחה ואת העינוגים והתפנוקים, הוא עכשיו מה הוא מחפש? לעשות מה שצריך. כך הוא מרגיל את עצמו. ועל זה הדרך אמרו זיכרונם לברכה, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, שהוא כלל ההרחקה בתכלית מן המנוחות והעידונים. הניסוח הזה שאמרו חז"ל, שפת במלח תאכל, זה בעצם המינימום הנדרש כדי להתקיים. ומים במסורה תשתה, כמות רק כדי שהוא יוכל לחיות. על הארץ תישן, אדם צריך לישון, אבל הוא לא מחפש לעצמו איזה מיטת פאר, אלא פורס משהו על הרצפה וישן שם. זה בעצם המשנה הזו, נאמרו בה כמה ביאורים. פשט המשנה, כך היא דרכה של תורה משמע, שאם אתה רוצה להשיג תורה, כך אתה צריך לעשות. אבל יש ביאור אחר, שכוונת חז"ל לומר, שתהיה מוכן אפילו לזה. כלומר, אם יש לך מיטה טובה לישון, תישן. אם יש לך ארוחה טובה לאכול, תאכל. אבל אל תהפוך את זה לתנאי כדי להתקדם בעבודת השם. ולומר, אם יש לי את כל התנאים והתפנוקים, אז אני בסדר, הולך לשיעורי תורה. אם לא, אני לא יכול כך. אז זה אומר, כך היא דרכה של תורה. אם אתה רוצה להשיג קניין תורה, תהיה מוכן אפילו לפת במלח, למים במסורה ועל הארץ תישן. אדם כזה שהוא מוכן אפילו לזה, גם כשיש לו מיטה לישון וארוחה טובה לאכול והוא חי טוב, אבל הוא חי בתחושה שלא זה העיקר. כי מבחינתי, אני מוכן לישון על הרצפה, לאכול פת במלח, כי המטרה שלי בחיים זה להתקדם בעבודה הרוחנית שלי, העיקר אצלי זה תורה. זה מה שהוא אומר, שהוא כלל ההרחקה, כלומר זה המקסימום של ההרחקה, בתכלית מן המנוחות והעידונים. הניסוח הזה שאמרו חז"ל. עוד ממפסידי הזריזות, הוא רוב הפחד וגודל המורא מן הזמן ותולדותיו. לפני כן הוא אמר
שאדם שמחפש את התפנוקים והעידונים מגיע לכבדות, ואז הוא לא זריז לעשות את מה שצריך. עוד דבר שמפסיד את הזריזות הוא רוב הפחד, כלומר ריבוי של פחד, וגודל המורה, מעבר למה שנדרש, מן הזמן ותולדותיו. כלומר, ממה שמתחדש במשך הזמנים. וממה שנולד, זה בתולדותיו. כלומר, מה שנולד עם הזמן. מה הכוונה? כי פעם יירה מהקור או מהחום. ופעם מהפגעים. ופעם מן החולאים. ופעם מן הרוח. וכן כל כיוצא בזה. כלומר, אם הוא יחפש שכל התנאים יהיו מושלמים, ורק אז הוא יעשה משהו, אז הוא לא יצליח, כמו שראינו קודם. אבל האדם הזה מפתח אצל עצמו פחדים. חם מדי, הוא מפחד לצאת. למה? אולי אני אזיע. הוא לא רוצה להזיע. קר, הוא מפחד לצאת. אולי אני אתקרר. יש רוח, יש שלג, יש כל קושי שיש בזמנים שהם מתחדשים דברים, הוא מרגיש שאני עכשיו לא יכול. עד שזה יסתדר. כשיהיה מזג אוויר טוב, כשהתנאים יהיו טובים, אולי לא יהיה ממה לפחד. מה ההבדל בין זה לבין הדבר הראשון? המעכב הראשון הוא החיפוש שהאדם מחפש שיהיה לו תפנוקים ונעימות, אפילו שכל התנאים מסביב הם 100%. אבל הוא מחפש כל הזמן את מה יכול לפנק אותו יותר, מה יכול לתת לו את העידונים בעולם הזה. הדבר השני שהוא אומר, זה שאותו אדם מחפש שהתנאים שמסביב יהיו טובים, והוא מפחד, מפתח פחד מאותם הדברים. הוא העניין שאמר שלמה עליו השלום, פסוק בספר משלי, אמר עצל שחל בדרך, ארי בין הרחובות. העצל שמבין מה צריך לעשות, הוא יודע כך נכון וכך ראוי, וגם הרצון הפנימי שלו הוא כן לעשות. אבל יש לו כל מיני התחמקויות שהוא מתחמק אפילו מעצמו ממה שבאמת צריך לעשות. אמר עצל, שחל בדרך. ארי בין הרחובות, אני מפחד לצאת לרחוב, אולי יהיה פה אריה. נכנס לדמיונות, אולי יקרה משהו, אולי. וכבר גינו חכמים זיכרונם לברכה המידה הזאת ויחסו אל החטאים. כלומר, אדם שיש לו חטאים מגיע לפחדים מסוג כזה. ומקרא מסייעם, דכתיב, פחדו בציון חטאים, אחזה רעדה חנפים. עד שאמר אחד מן הגדולים אל תלמידו בראותו אותו מתפחד, חטאת. ראה אותו שהוא נמצא יותר מדי בפחדים, בלחצים. אמר לו, כנראה עשית איזה עבירה. איך הגעת לפחדים האלה של הלחץ הזה? מכל מיני דברים שקורה מסביב. כי כמה שאדם יותר יודע שהוא עושה את רצון השם, כמה שהפנימיות הרוחנית שלו מרגישה שהוא הולך בדרך נכונה, כך הוא יותר רגוע. אלא על זה נאמר, בטח בהשם ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה. כלומר, הפחד הזה הוא בא משני צדדים. מה שהוא אומר שהפחד והחטאים הולכים ביחד, זה שני דברים. או שהחטאים מביאים את הפחד, או שהפחד עצמו נחשב חטא. זה שאדם מפחד, זה עצמו חטא. למה? כי בטח בהשם ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה. כמובן אין הכוונה שאדם צריך למסור את עצמו לסכנות, כמו שהוא יסביר בהמשך, שצריך להיות מאוזן בזה. לא שיסתכן וייכנס בלי חשבון לכל מצב. אלא במה שלא צריך לפחד, באותם דברים הוא צריך להרחיק את עצמו מהפחדים ולהיכנס למידת הביטחון. כללו של דבר, צריך שישים האדם את עצמו ערי בעולם וקבוע בעבודה. כלומר בעבודה הרוחנית, וידע שהעולם הזה הוא ערי, בסוף עוזבים אותו והולכים לעולם הרוחני. יתרצה ויסתפק, כלומר שיהיה מרוצה ומסופק, בכל ענייני העולם במה שמזדמן לו. ויקח מן הבא בידו. כלומר מה שמשמיים נותנים לו, תנאים שהוא יכול לחיות איתם, להתקיים איתם, שיהיה מרוצה מזה. ויהיה רחוק מן המנוחה, וקרוב למלאכה ולעמל, ויהיה נכון ליבו בטוח בהשם, ולא יירא מתולדות הזמן ופגעיו. כלומר, הוא עושה את ההשתדלות ההגיונית והסבירה, על פי הטבע, שיהיה לו פרנסה, שיהיה לו איפה לחיות, ומה שמזדמן, עם זה הוא חי, ולא מחפש לעצמו גדולות ונפלאות, להגיע לפאר ועידונים. והוא צריך לבטוח בקדוש ברוך הוא, שאם רצון השם להפוך אותו לעשיר, הוא כבר ימצא את הדרך איך לתת לו ולהפוך אותו לעשיר. אדם עושה את ההשתדלות שלו, יש כללה, בזעת אפיך תאכל לחם. אדם הראשון התקלל, לפני כן לא היה צריך לעבוד. האדמה הייתה מצמיחה, חיטה שראויה לאכילה, בלי כל העשר מלאכות והכל היה צומח לבד, כמו שקוצים צומחים לבד. אחרי שחטא בעץ הדעת, התקללה האדמה, קוץ ודרדר תצמיח לך. כלומר, בלי עבודה היא תוציא קוץ ודרדר, זה לא המצב הטבעי של העולם. זה אחרי החטא של אדם הראשון.
ואם אתה רוצה לחם, אתה רוצה פרנסה, בזאת הפך תאכל לחם, אתה צריך לעבוד את האדמה, לתרוח, לעמול. אז יש כללה, מה אפשר לעשות? אחרי שהתקללנו, האדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו בענייני פרנסה. אבל לא להגזים יותר מדי כדי לחפש את העושר, והוא צריך לחיות, לעבוד כדי להתקיים בצורה סבירה, ולבטוח בקדוש ברוך הוא, שאם הוא רוצה לעשות אותי עשיר, יש לו את הדרכים שלו איך להפוך אותי לאדם עשיר. זה מה שהוא אומר, ויקח מן הבא בידו, מה שמזמנים לו משמיים, ויהיה רחוק מן המנוחה וקרוב למלאכה ולעמל, כלומר להתאמץ בעבודה הרוחנית שלו, לא לחשוש ולא לפחד, ויהיה נכון ליבו בטוח בהשם, ולא יראה מתולדות הזמן ופגעיו. שמה תאמר, אומר הרמח"ל, אולי יבוא אדם וישאל, הרי מצינו שחייבו חכמים בכל מקום, שישמור האדם את עצמו שמירה מעולה, ולא ישים עצמו בסכנה אפילו הוא צדיק ובעל מעשים. ואמרו, הכל בידי שמיים, חוץ מצינים פחים. מה זה חוץ מצינים פחים? צינה זה קור, פח זה מלשון חום. כלומר, הכל בידי שמיים, חוץ מצינים פחים, הצטננות או מכת שמש, זה דבר שתלוי באדם. זאת אומרת, האדם יכול להכניס את עצמו לסכנות בריאותיות, אם הוא לא שומר על הבריאות שלו, בחורף הוא מסתובב עם בגדים קלים וקר לו, ובכל זאת הוא אומר, זה הכל בידי שמיים, הוא אומר. זה לא בידי שמיים, אתה יכול לגרום לעצמך להתקרר. או יוצא לטיול בקיץ ויוצא בלי מים, ואומר, אני סומך על אלוקים שיזמן לי. זו טעות. הוא מסכן את חייו, אתה יוצא לטיול, תדאג לכל התנאים הנדרשים, כדי שלא תסכן את חייך ביציאה הזו. הכל בידי שמיים חוץ מצינים פחים. ומקרא כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. הרי שאין להחליט הביטחון הזה על כל פנים. ואתם אמרו, שם אמרו, ואפילו לדבר מצווה. זאת אומרת, אפילו שאתה יוצא לדבר מצווה, אסור לך להכניס את עצמך לסכנה. אלא לדאוג על פי הסבירות שאתה תהיה שמור ומוגן. אז אומר רמח"ל, אולי יבוא אדם וישאל, מה זה שאתה אומר לי? תהיה רגוע. אל תתאמץ. בעניינים חומריים. הרי חז"ל הזהירו אותנו שלא תיכנס למצב של סכנה, אפילו לדבר מצווה. על זה הוא אומר, דע כי יש יראה ויש יראה. יש יראה ראויה ויש יראה שוטה, של טיפשות. יש ביטחון ויש הוללות. זה מה שהסברנו קודם, הקדמנו להסביר את מה שהוא כותב כאן, שיש שני סוגים של אדם שירא שאולי יקרה משהו, ואז הוא מכניס את עצמו לפחדים וללחצים, או אדם שירא מדבר שעלול באמת להיות. הוא מסביר. כי הנה האדון ברוך הוא, עשה את האדם בעל שכל נכון וסברה נכוחה, לשינהג עצמו על דרך טוב וישמר מן הדברים המזיקים אשר נבראו לאנוש את הרשעים. יש בעולם דברים מזיקים שיש להם תכלית כדי לתת עונש לאלה שהם לא בסדר. וכל אדם צריך להיזהר שלא יכניס את עצמו לסכנות האלה, שיזהר מכל זה שלא ייפול. ומי שירצה שלא ינהג עצמו בדרך החוכמה ויפקיר עצמו לסכנות, הנה אין זה ביטחון אלא הוללות. אדם שמסכן את חייו, רץ לכביש כשמכוניות נוסעות, הוא לא יכול לומר אם אלוקים רוצה שאני אחיה, אז הוא יסדר שאני לא אפגע מהמכוניות האלה. אלוקים רוצה שתחיה, אבל הוא לא ישנה את הטבע בשבילך עכשיו, כי אתה מכניס את עצמך לסכנת חיים. אז זה נקרא דבר שהאדם צריך באמת להיות שומר ונזהר ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. ומי שירצה שלא ינהג עצמו בדרך החוכמה, כלומר כמו ההיגיון, ויפקיר עצמו לסכנות, הנה אין זה ביטחון אלא הוללות. והנה הוא חוטא במשהו נגד רצון הבורא יתברך שמו. מה זה הוללות? מתהולל זה אדם שעושה צחוק מדבר רציני. זה נקרא מתהולל. ואדם כזה שמפקיר את חייו, מסכן את חייו, זה נקרא שהוא מתהולל. החיים זה דבר רציני, אתה לא יכול לזלזל בהם ולומר יהיה בסדר. מה זה יהיה בסדר? אתה צריך לשמור ולהיזהר שזה נגד רצון הבורא יתברך שמו, שרוצה שישמור האדם את עצמו. ונמצא שמלבד הסכנה המוטבעת בדבר, אשר הוא עלול אליה מפני חסרון שמירתו, הנה עוד הוא מתחייב בנפשו בקום עשה בחטא אשר הוא חוטא, ונמצא החטא עצמו מביאו לענש. אומר שאדם, שיש פה רעיון עמוק מה שהוא אומר, שאדם שמסכן את חייו, מתוך שהוא סומך שיהיה בסדר, הבעיה שלו היא כפולה. קודם כל, זה שאתה מכניס את עצמך לסכנה, ודאי שבאופן כזה הקדוש ברוך הוא לא מתחייב לשמור עליך, כי יש לך בחירה ואתה בוחר בדרך לא טובה. מלבד זאת, עצם העובדה שאתה חוטא בזה, שאתה עובר על רצון השם, שאמר ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, זה עצמו סיבה שהוא יענש באותו דבר, באותה שעה. ואולם השמירה הזאת,
וזאת היראה מיוסדת על הנהגת החוכמה והשכל, היא הראויה. שעליה נאמר, ערום ראה ראה ונסתר, ופתאים עברו ונענשו. היראה הזאת שאדם נזהר שלא לסכן את חייו, היא היראה הנכונה והטובה, שעל זה נאמר, ערום, מה זה ערום? מלשון עורמה, פיקח, אדם שהוא פיקח, ראה ראה ונסתר. הוא רואה שיש כאן איזו סכנה מסוימת, מיד הוא הסתתר שהיא לא תפגע בו. ופתאים, אדם שהוא טיפש, עברו ונענשו. עברו ונפגעו באותו דבר. זאת אומרת שאתה רואה אדרבה שהפסוקים משבחים את האדם שיודע להיזהר שלא להסתכן. אך היראה השוטה היא, היראה שהיא קשורה לטיפשות, שיהיה האדם רוצה להוסיף שמירות על שמירות ויראה על יראה, ועושה משמרת למשמרתו באופן שיגיע מזה ביטול לתורה ולעבודה. אדם שמגזים, כלומר מלבד השמירה ההגיונית, מוסיף לעצמו עוד גדרים, עושה עוד משמרת. יותר מדי מעמיס על עצמו פחדים וזהירויות, הוא אומר זה כבר מוגזם, זה יראה טיפשה, יראה שוטה. והכלל להבחין בין שתי היראות הוא מה שחילקו חכמים זכרונם לברכה באומרם, אחד השכיח הזקה שנה. אומר ההגדרה של מה ועד כמה, מקום שיש סבירות שאתה עלול להיפגע, זה נקרא שכיח הזקה, שמצוי שעלול להיפגע שם. כי מקום שההזק מצוי ונודע, יש להישמר. אך מקום שאין ההזק נודע, אין לראות. סתם להמציא פחדים מיותרים, מזה לא צריך לפחד. ועל כיוצא בזה נאמר, ראותה דלה חזנן, למחזקנן. דבר שהוא ראוע, סיכון מסוים, ראותה דלה חזנן, אתה לא רואה עכשיו איזה סיכון כלשהו, ההיגיון אומר שאין פה שום בעיה, לא מחזקנן, לא צריך לחשוב שאולי בכל זאת. ואין לו לחכם אלא מה שעיניו רואות. הוא עצמו עניין הפסוק שהבאנו למעלה, ערום, ראה, ראה ונסתר. הוא אומר, תדייק בלשון של הפסוק הזה. האינו מדבר, אלא בנסתר מן הרעה אשר הוא רואה, לא ממה שיוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. כלומר, דבר שההיגיון, לא צריך שיראה את זה בעיניים, אלא הכוונה דבר שההיגיון אומר שהוא עלול לבוא, זה נקרא שאתה רואה את זה, רואה במחשבה, אתה רואה שיש פה סבירות, שעלול להיות איזה סיכון כלשהו, שאתה עלול להיפגע ממשהו, אז תשמור על עצמך. אבל סתם להמציא פחדים שאין בהם שום היגיון, זה לא דבר שהוא נכון לעשות. והוא ממש עניין הפסוק שהזכרתי למעלה. אמר הצל שחל בדרך וגומר. וחכמים זכרונם לברכה פרשו העניין כמין חומר, כלומר פרשו את הדבר בצורה נפלאה, להראות עד איכן מגעת יראת ההבל להפריש האדם מן המעשה הטוב. עד כמה היראה של הטיפשות של ההבל יכולה לגרום לאדם שהוא יתרחק מדבר טוב שהוא צריך לעשות. ואמרו, שבעה דברים אמר שלמה בעצל. כיצד? אמרו לעצל הרי רבך בעיר, לך ולמד תורה ממנו. והוא משיב אותם, מתיירא אני מן הארי שבדרך. רבך בתוך המדינה, בלשון חז"ל, מדינה זה עוד יותר קרוב. כשאמרו לו בעיר, אמר, אולי שזה אריה שמסתובב, שאמרו לו טוב, הוא ממש קרוב אליך. אומר להם, מתיירא אני שלא יהיה ארי בין הרחובות. דרך זה הכוונה הדרך הבין עירונית, מכאן ועד העיר הרחוקה. בתוך המדינה זה בתוך השכונה שלך, פה סמוך. אז אומר לו, אולי גם פה ברחובות יש. עוד לפני כן היה אפשר לשמוע, הוא אומר, בדרך, גם חשש רחוק שעכשיו בדרך יהיה איזה אריה. אבל אולי באמת בדרכים, בין עיר לעיר, אולי יהיה איזה אריה. אבל כשאומרים לו, הנה זה כאן, קרוב אליך, הוא ממציא תירוץ עוד יותר מוזר. שלא יהיה ארי בין הרחובות. אומרים לו, הרי הוא בתוך ביתך. אומר לה, אם אני הולך אצלו, אני מוצא פתח נעול וכו'. עיין שם. הלמדת שאין היראה גורמת שיתעצל, אלא עצלה גורמת לו שיתיירא. כלומר, לא מתוך היראה האמיתית הוא גורם להתעצל, אלא בדיוק הפוך. העצלות שלו מביאה אותו ליראה מיותרת. בכל הדברים האלה הניסיון היומי יעיד עליהם ממה שכבר פשוט ורגיל ברוב המון בני אדם, אשר זה דרכם כסל למה. כלומר, זה הטיפשות שלהם, שהולכים בדרך לא נכונה. הוא משכיל על דבר, ימצא אמת לאמיתו ודעת לנבון נקל. אדם שיהיה חכם ויתבונן בדברים, זה נקרא משכיל על דבר, שהוא יפעיל את השכל להתבונן בדברים, ימצא אמת לאמיתו, יגיע לדבר הנכון, ודעת לנבון נקל. כלומר, אדם שהוא נבון, אז ישיג את הדעת בקלות, בהבנה נכונה. וכבר נתבהר עניין הזריזות באור שיחשוב היותו מספיק להערת הלב, והחכם יחכם ויוסיף לקח. כלומר, כדי לעורר את הלב להתבוננות, אומר, נראה לי שכבר אמרתי את מה שצריך, והחכם יחכם ויוסיף לקח. והנך רואה, כאן הוא מסכם, כי הפרק הזה הוא הפרק האחרון של הזריזות. לפני כן היה הזהירות, שהוא הסביר שזה בבחינת צור מרע, להיזהר מהדברים השליליים. ואחר כך הזריזות, איך להיות זריז בדבר הטוב. אז כאן הוא מסכם את הפרק האחרון של הזריזות,
לפני שהוא עובר לקומה היותר גבוהה, שזוהי הנקיות, והנחה רואה כי ראוי לזריזות להיות במדרגה אחר הזהירות. כי על הרוב לא יהיה האדם זריז אם לא יהיה זהיר בתחילה. כי מי שלא ישים ליבו להיזהר במעשיו ולהתבונן בעבודה ומשפטיה, שזוהי מידת הזהירות, כמו שכתבתי, קשה שילבש אהבה וחמדה אליה ויזדרז בתשוקה לפני בוראו. כי הנה הוא עודנו תובע בתאוות הגופניות ורץ מרוצת הרגלו המרחיקו מכל זה. כל זמן שאדם שקוע והוא לא יודע להיות זהיר, שלא להיכשל בדברים לא טובים, הוא שקוע בכל התאוות והיצרים, הוא לא נזהר מהם, אז איך הוא יהיה זריז לדברים הטובים? הוא שקוע בשטויות, בהבל, אבל כשיש לו את הסור מרע, אז הוא יכול את העשה טוב לעשות בצורה הכי נכונה וטובה. אמנם, אחר שכבר פקח עיניו לראות מה עשה ולהיזהר בם, וחשב חשבון המצוות והעבירות כאשר זכרנו, אחרי שהוא נזהר מהדברים השליליים, והוא עושה חשבון של מצוות ועבירות, זה כנגד זה, מה שקול, כמו שראינו למעלה, נקל הוא לו שיסור מן הרע וישתוקק אל הטוב ויזדרז בו. וזה פשוט. אז יכול באמת להגיע למקום הטוב והנכון כמו שצריך, וזה פשוט כמו שהוא יגדיר את הדברים.